נגיד שלום לעורך הדין אהוד לזר, מנהל המחלקה לתכנון רב שנתי בעיריית הרצליה, שלום לך. בוקר טוב, אלכסנדר. כן, אז במקום מגדלי בטון ובמקום שכונות מגורים, פארק, אקו פארק. נכון. בעצם המדינה קידמה שם איזושהי תוכנית תכנונית להקים שם שכונת מגורים. אנחנו מזהים שם תא שטח מדהים ביופיו, רווי בבוטניקה וזואולוגיה יוצאים דופן, למעלה מ-30 מינים של בעלי חיים, עושר תרבותי, תיירותי, היסטורי, ארכיאולוגי, שניתן לעשות משם ממש פנינה תיירותית חשובה גם לקהל ולתושבים של הרצליה, אבל בכלל בכל אזור השרון, ואנחנו מעוניינים לקדם שם חלופה תכנונית אחרת, בדמות פארק ולא בדמות שכונת מגורים. יש לנו אלטרנטיבות אחרות לפיתוח של דיור, שם זה לא המקום. כן, ואתה מביא לנו הדמיות שונות של מה שאפשר לעשות עם, עם המקום המדהים הזה, פיסת גן עדן כמו שאמרנו, מה אנחנו רואים? קודם כל אתם רואים צילום רחפן של השמורה עצמה, זה בעבר היה מפעל טאס, וזה שם חלק מרצועה שלמה של פארק עם תל ארכיאולוגי על, על רצועת המצוקים של צפון הרצליה, קרוב לשכונת נוף ים, ואנחנו בעצם מקווים להקים שם איזשהו מרכז מבקרים מאוד מאוד גדול, שיקלוט אלפי בני נוער, תלמידים, חיילים, תנועות נוער, ובעצם במערך של 5 שבילים, בעצם יוכלו המבקרים, החיילים, האזרחים כולם להכיר את אוצרות הטבע, המורשת, הארכיאולוגיה, הסביבה והטבע שיש לה המקום הזה להציע, בהחלט פנינה. תגיד, אתם קובעים בעצם עובדה בשטח לכל יזמים שונים ומתכנני בניינים שירצו להשתלט על החלקה הזאת? אנחנו מבינים את המשמעות של המקום הזה, ואנחנו רואים בו באמת נכס בכלל המדינה כולה, ואנחנו מייצרים אלטרנטיבה תכנונית אחרת. אנחנו לא מעוניינים לקדם את התוכנית התכנונית של שכונת מגורים, ואנחנו בהחלט מעוניינים לפתח שם את הפארק, לשמור על, על הטבע הפירי, וכמובן לשים אותו בראש סדר העדיפויות שלנו, מטעמים ציוניים, ערכיים, סביבתיים, אבל בהחלט משהו שהוא מאוד מאוד ראוי. כן, זה בעצם ניצחון של התנועות הירוקות, גם של התושבים כמובן בהרצליה. מה שיפה בכל שיתוף הפעולה זה שזה באמת, אני חושב, אחד מהרגעים היפים שבו חברה אזרחית, תושבים ורשות מקומית, עיריית הרצליה, בעצם חברו ביחד ותכננו בצוות משותף של התושבים, יש פה תושבים מאוד מאוד מעורבים ופעילים, שאנחנו עובדים איתם בצורה צמודה יחד עם הגורמים התכנוניים העירוניים, ומייצרים בעצם ביחד מודל פעולה אחר שאנחנו מציגים אותו למקבלי החלטות, לגופים הירוקים, לגופים נוספים, כדי באמת לשנות, לייצר פה חלופה אחרת. כאילו ישראל משופעת במקומות כאלה נפלאים, אז רצו לחסל גם את זה לטובת בטון, אבל טוב שיש תושבים שעמדו על רגליים האחוריות. וטוב שיש עירייה שמקדמת מהלכים כאלו ושותפה להם באופן מרכזי. עורך הדין אהוד לזר, תודה רבה לך. תודה רבה. שהבאת לנו את הסקיצות של האקו פארק העתידי הזה, תודה.